פרשת בלק מדברת על נבואתו של אדם שאיננו מעם ישראל, הנביא בלעם. הנביא בלעם, אישיות מיוחדת במינה, חכמי ישראל ראו בבלעם אדם המשתווה בערכו לכוחו של משה. ואפילו אמרו בדרך הגזמה אולי שהוא היה גדול ממשה. לאמור שמה שמשה הוא עבור עם ישראל, בלעם הוא עבור אומות העולם. כלומר, משה מייצג את הצינור שדרכו עם ישראל מקבל את התורה, ובלעם מייצג את אומות העולם בקשר שלהם עם האלוהות. הפרשה מדברת על איזשהו עימות, איזשהו ניגוד, איזשהו ניסיון של בלעם לפגוע בעם ישראל. אבל בסופו של דבר, הניסיון הזה שהוזמן על ידי מלך עוין, המלך בלק, מלך מואב, שעוין את ישראל וחושש מפני הופעתם של בני ישראל על פני ההיסטוריה. הניסיון הזה בסופו של דבר מסתיים במשהו חיובי ביותר. כל הכללות שביקש אותו אדם גדול, בלעם, להטיל על עם ישראל, הפכו להיות ברכות. וזה בא לומר שבסופו של דבר אין פה יריבות בין שתי צורות של רוחניות. יש השלמה בין הרוחניות של עם ישראל לבין הרוחניות של אומות העולם. ואת זה אומר בלעם בעצמו, כאשר הוא אומר, תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. הוא משתוקק לאחרית של בני ישראל. גם הוא רוצה להיות שותף בדבר. הדברים מזכירים לנו את דמותו של אחד מגדולי הפילוסופים במאה ה-19, הגרמני פרידריך ניטשה, שהיה מצד אחד מקנא. הוא באמת הכיר בערך של עם ישראל, והדבר הזה עורר אותו לקנאה. אבל יחד עם זאת, הייתה לו אהבה גדולה לעם הזה, שהרי הוא כותב שהעולם הנוצרי והעולם הערכי של אירופה עומד להתמוטט, אבל אז הוא אומר ביטוי מאוד מעניין. ואלוהי ישראל, עתיק היומין, עומד לשוב אל עמו ואל עולמו, וכולנו נשמח יחד בשמחתו. כלומר, בסופו של דבר, גם מי שמפני קנאתו רצה לקלל את עם ישראל, בסופו של דבר מכיר בכך שהערך של תיקון העולם עובר דרך האומה הישראלית. נראה לי שגם ניטשה וגם בלעם היו שמחים אם הם היו יכולים לראות את מה שמתרחש בימינו. כמה רבים הם בני נוח המבקשים לקבל את תורת ישראל, להיות מושפעים מן המסר האוניברסלי של היהדות שעובר דרך עם ישראל ומיועד לעולם כולו. זה בעצם הלימוד הגדול שהתורה נותנת לנו, שכאשר יש מי שמוסר את התורה לישראל, בו זמנית יש מי שבא מאומות העולם לשמוע את התורה המיוחדת הזאת ולמסור אותה אל האנושות כולה.